יום הולדת שמח, דין, שיהיה לך הרבה אושר ושמחה ושיהיה לך הרבה מתנות. תמיד תלך, אל תלך בדרך הפרחים ובדרך הקוצים, תלך רק בדרך שלך. ומזל טוב, שנמשיך להיות חברים. דין, שתהיה מאושר ושתהיה שמח ותהיה שמח בכל החיים ושיהיה לך הרבה מתנות ותהיה טוב בלימודים, ואני אוהב אותך מאוד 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 מאוד. מזל טוב דין, שיהיה לך הרבה בריאות, מזל טוב, המון מתנות ושתהיה בסייבה. מזל טוב דין. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לדין דון. מזל טוב, בריאות, אושר, שמחה, ביי. וואי, רגע, לא יצא לי טוב סלטה. אני יכול לעשות שוב סלטה דין דון? כן, תראה. עכשיו. מזל טוב והולדת שמח, אתה חבר טוב, הרבה בריאות ואושר, שמעבר לחברים שלך יצמח ויצמח, שלא תלך בדרך הפרחים ולא בדרך הקוצים, רק בדרך שלך, והרבה מזל טוב. אלון למכבי חיפה, האלופה של המדינה. דין תמשיכי לעבור מכבי חיפה, הרבה בריכות מתנות, ורק מכבי חיפה, למכבי חיפה. תאכל מלפפונים חמוצים, בננות וכל מה שטעים בעולם. הרבה מתנות ומזל טוב שיהיה לך הרבה שי. למכבי חיפה, האלופה של המדינה. למכבי חיפה, האלופה. דין, אני מאחל לך הרבה מזל טוב והרבה חברים. מזל טוב, יום הולדת שמח, עד גיל 120, ממני אליי. קיבלת את הגביע?